איזה פסטה אתם הייתם מכינים לנועה קירל? לכבוד גמר האירוויזיון החלטתי להכין לאלופה שלנו רביולי מיוחד במילוי שוקולד לבן וטוטין עם מלא. את הבצק הכנתי מריקוטה יבשה וקמח ביחסים שווים וצבעתי אותו בעזרת צבעי מאכל טבעיים. את הצורות חתכתי לפי שבלונה בעזרת סכין קונדיטורים, אבל אפשר להשתמש גם בסכין יפנית. מבשלים כדקה וחצי במים רותחים ומגישים על גנש שוקולד לבן. מה אני אגיד לכם? יצא פנומנל. השאלה שנשארה היא...